Aksamea. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. דן ולי והילדים ותומר, יואב וחלי, יונתן, נעמי, אביגיל, חג שמח לכולכם, חג שמח ולכל עם ישראל. שבכל הלילות אנו אוכלים בין יושבים ובין מסובים בין יושבים ובין מסובים הלילה זה הלילה זה כולנו מסובים אחד חכם ואחד רשע ואחד תם ואחד שאינו יודע לשאול עבדים היינו אתה בני חורין עבדים היינו אתה בני חורין, בני חורין. אתה בני חורין, בני חורין. יופי, נדב, ראיתי שאתה תשאר יפה. דן, צפרדע, כינים, ארוב, דבר, שכין, ברד, הרבה, חושך, מכת בכורות. הרבה, יש לך חושב? כן, לא, זה לא ברור. אני רוצה. אני יודע יותר מהר אחד אלוהים
ובארץ. 13 מי יודע? יש לך עוד מומחים. 13 אני יודע. 13 מניה, 12 שבטיה, 11 כוכביה, 10 דבריה, 9 יחרלה, 8 ימי מילה, 7 ימי שבתה, 6 סדרי משנה, 5 חומשי תורה, 4 אמהות, 3 אבות, 2 יוחות הברית. אחד אלוהינו אלוהינו.